יאללה, התחלתי. יאללה, מה מתחיל לצלם? זה מלח, זה ליטבק. זה מלח, ליטבק. הלאה. גבוהה מאחוריך, ליטבק. הלאה, מוכנים? לא. אוקיי, מצלמם, מצלם? כן, כן. שלוש, הבא. תחסמו את זה, תחסמו את הדרך לבירזיה. נמלח, נמלח! אל תקי רק! נמלח, נתמקדה, יכול, נתמקדה, יכול! יהיה טוב, אחי, יהיה טוב. כל הכבוד. טוב, זה...